סעודת פורים בקביעות שרבו בשנה הזאת, שבירושלים חל פורים ביום שישי, אז בשולחן ערוך ונוסף כלים כתוב שלא לאכול בערב שבת סעודה גדולה, לא על פורים הזה, באופן כללי ידוע לכולם ההלכה, כן, שמשעה עשירית ואילך לא לאכול בערב שבת סעודה גדולה, כדי לאכול את סעודת שבת לתאבון. עכשיו, אז לכן יש כאלה שסבורים שלאכול את הסעודת פורים בשנה כזאת לפני חצות. יש כאלה שכתבו, לא חייבים לפני חצות, אבל לפחות לפני שעה עשירית, כי זאת סעודה גדולה. אבל ידוע מנהג אצל חסידים בכלל, אצל כמה וכמה בכלל שלום אמון הישראל, שלאו דווקא חסידים, אבל נוהגים שאוכלים את הסעודה עד סמוך לערב, וגם פרוסים מפה ומקדשים כדי להמשיך לתוך הלילה כמו כל שנה ושנה. ומצאתי מקור למנהג הזה במאירי, התפעלו לשמוע, אחד בגדול הראשונים, כן, הרבה הרבה לפני שעולם החסידות הגיע לעולם. המאירי כותב את זה בסגנון של מייסר רב, כידוע שגם כשיש הלכות, אז יש אחד אומר ככה, אחד אומר ככה. אז ראשית כל הוא ראשון וגם מייסר רב, שיורים מייסר שככה נהגו בפועל. אז אני אקריא לכם את הלשון שלו, אני לא זוכר איך הגעתי לזה, אבל זה עשייתי לשמיעה גדולה. בקסובס, מסכת קסובס, סוף דף זין, אומר ככה, אנו ואבותינו נוהגים בפורים שחל להיות ערב שבס. איפה היה לו פורים בערב שבס? אני לא יודע. נדמה לי שפורים בערב שבס רק בירושלים, נכון? בפורים בשלוש. אנו ואבותינו נוהגים בפורים שחל להיות בערב שבס, שמתחילים בסעודה מבעוד יום, עד שיקדש היום, ופורסים מפה ומקדשים, וגומרים את הסעודה ומזכירים בה של פורים. אומרים בה ברכת המזון בליל שבת על הניסים. קוראים גם רצי, כמובן. פה מתחילה השאלה, איך ההתנגשות? הקופנים, יש לנו פה מייסר רב, שהוא מספר שאנו ואבותינו, כך מעיד המאיר על עצמו. עכשיו, איך עושים את הפורס מפה מקדש? איך עושים את זה בדיוק באופן הרצוי? אז ככה, אנחנו נמצאים כבר באמצע סעודה פורים, כבר שתינו יין, כבר עשינו בפרק אופן על יין, נכון? אז לכן, הקידש שאנחנו הולכים לעשות, כבר שברכנו על היין, וגם אנחנו באמצע סעודה, אז כאמרנו גם המויצי, יש לנו שתי בעיות, גם עם הבוי פרי הגופן, גם על המויצי, על הלחם משנה. אז בואו נראה איך מתגברים. אז אנחנו לא יכולים להמשיך לאכול ולשתות, מכיוון שכבר קידש היום, ברגע שנשקיע, זהו, אי אפשר לאכול ולשתות יותר עד שנעשה קידוש. מה עושים ככה? מליחים לחם משנה על השולחן, ומכסים אותו במפה, וכמו כן את כל הלחמים של השולחן צריך להסיר לכסות בשעה שבושים קידוש, כפי שכתוב בגמרא בשולחן ערוך, שלא יראה הפת בושתו, הלחם מתבייש שלא עושים קידוש עליו, אלא על יין. ואחרי כן ממלאים את הכוס יין, ואומרים, איכולו השמיים וזכור צבאות, מגיע לברכת הגפן, כבר בירכנו על היין, נכון? אז לא מברכים, מדלגים על ברכת הגפן, אלא מתחילים, וחתו אשר קידשון מצווה סוכות צוון ושבס קודש עבוד, זה קדש, השבוס, שותים ללוגמוב, בזה קיימנו את מצוות קידוש. אז יצאנו מבעיה אחת. עכשיו, צריך לאכול, ואז הקים את הלחם משנה, ופורסים לכל אחד, לפחות כזית, כדי שיהיה בו קידש ומוקם סודה, וכדי לצאת אלי שיעור סעודה שבס, ידוע שצריך לאכול כשיעור כביצה. ולכתחילה לאכול את כל השיעורים הללו אחרי צאת הכוכבים, ולא רק להסתפק בשקיע סחבור, כשזה סופק יום סופק לילה. אבל יש בעיה מאוד רצינית עם ברכת המועצי. ולכן יש כאלה פוסקים שאומרים שלא לעשות בכלל דברים כאלה, אבל אנחנו רואים שהמאיר עשה את זה והוא הסתדר. יש בעיה. יש שתי דעות, האם מברכים המויצי או לא? בירכנו כבר המויצי, כן? אז לכאורה, כמו שבפרק גופן לא בירכנו על היין, מברכים על המויצי. מצד שני, כיוון שהיה פה זמן שאסור היה לאכול,
ונוצר מזרקית בשולחן ערוך, מבואר את שתי הדעות, ולאחר כותב אדמו"ר הזקן, כשהוא מדבר על האופן הזה של קידוש של פורס מפו, בעל נפש שלא יעשה דבר כזה, לא לעשות גם פורס מפו מקדש, כיוון שיחסים לבעיה בנוגע לברכת המועצים לברך או לא. אז הכי טוב, אם יש מצב שמצויים בהתוועדות כיצא בזה, שיש כאן מישהו שאוכל איתנו בסעודה, והוא כבר בירך ברכת המזון, על פרי הסעודה ספורים, הגיע אלינו פה אורח, אז שהוא יברך המועצים, ויוציא את כולנו ידי חובה, זה בוודאי טוב. אבל לא בכל בית ובכל קהילה, ובכל... לפעמים דווקא נראה אפילו בהתוועדות, מחפשים מישהו, יש פה מישהו שכבר בירך אולי ברכת המזון מבעוד יום לפני שעזב את הבית, לא, יושבים שם איזה 100 איש בהתוועדות, כולם עמוק בתוך הסעודה. אין מי שירחם עלינו ויעשה המועצה להוציא את כולנו ידי חובה, מה עושים? אז מי הוא מורד ובלחסנן, זה רב חיים שלום דייט, שם מומחה הגדול, והוא נתן עצות. אומר ככה, יש עצה אחת ואומר, שנאכל דבר שברכתו בוודאי מזונות, דוגמה, דבר שברכתו בוודאי מזונות, זה הוגש עם הממולד במילוי, שלא סתם המילוי נותן טעם, המילוי הוא העיקר, איזה אוזן אמן טובה, כן, שיש בתוכו איזה סחורה טובה ורצינית, איזשהו פרק טעים ומשהו, ולברך על האומנטש הזה, ולברך על הבני מזונות, ולכוון לפתור את הלחם. עוד מעט תראו איך זה עובד. ומספיק שאחד המסובים מברך, ומכוון להוציא את כל הציבור. אז בשולחן ערוך אדמו"ר הזקן אומר, שלא לברך המוציא ולפתור את המזוינס, לפתור את המועצי, כן? לא לעשות ככה לכתחילה. אבל ככה, דעת התז שמזוינס פותר את המועצי, אבל לא לעשות את זה לכתחילה. בסדר ברסננים, כן, יש לאדמו"ר הזקן, יש את השולחן ערוך, ויש את הסידר, סדר ברסננים. בשולחן ערוך כותב לא לעשות ככה, דעת התז שהמזוינס פותר, דעה אחרת שלא, סדר ברסננים, אז את הדעה שמזוינס פותרת את המועצי, הוא כותב בסתם. הדעה שלא פותר מביא בסגנון ויש, אומרים, ויש כלל ידוע, שהדעה הראשונה היא בסתם, והשנייה בלשון יש, אומרים הלוכה, כסתם, וזה סותם את מועה זקן, שאפשר לעשות את זה. עכשיו, אבל נשאלת שאלה, אולי מזוינס פותר את המועצי, כשמברך על המועצי, אתה מברך מזונות, לוקח לחם ביד, ומברך על הלחם, בואי בני מזוינס. אבל פה אתה לא ברך על הלחם מזוינס, ברכת על הלחם מזוינס, יצאת ידי חובה. אתה ברך על מזוינס מזוינס, שזה פותר את הלחם, אולי זה לא. אז גם בזה, שוב, צריך להיות בשני אדם כמו, שהוא בקיא בברסננים. אז הוא אומר, בסידור מביא אדמו"ר הזקן, שהוא מקווה מברכתו על המזוינס, לפתור את המועצי, אז אכן כן פותר. הוא מביא את זה בסתם, בשם יש חולקים, גם שם הוא כותב בשם חולקים שלא פותר. ומילא, אז הכל יוצא לנו כמין חוימר, שצריך למצוא איזה מזוינס אמיתי, שיש ידוע בסדר ברסננים שיש לא כל מזוינס, אנחנו מברכים מזוינס, אבל מזוינס של מן הדין מזוינס, ולברך עליו ולפתור. בהמשך השיעור שלו, העבדה שחידש, יש חידוש מאוד יותר מעניין. הבקינג אומר שמברכים המועץ על מזוינס, יוצאים מדי חובה. הוא אומר, לא מצאתי מי שנחלק עליו. איפה כותב את זה? אה? זה אני צריך להסתכל עוד פעם במקור, איפה שראיתי, איפה ששמעתי אותו, לא הקשבתי לשיעור שלו, אבל צריך להסתכל או לשאול אותו, אבל אפשר לסמוך עליו. הכל פנים אומר, לקחת מזוינס, ולברך על המזוינס המועץ, ולכבל לפתור את הלחם. כי מדוע? הבעיה... כתוב לכתחילה לא לעשות ככה, לכתחילה לברך כל דבר את הברכה שמתאימה לה, על מזוינס, מזוינס, על המועצי, המועצי, למרות שאפשר להוציא באחד את השני, לא לעשות ככה, אבל כתוב, הוא אומר, למה כתוב? כיוון שיש ברירה לעשות את זה בצורה מסודרת, למה שאתה הולך בדרכים עקפות, אבל אני עובד לפני מצב שאני לא אוכל לאכול את הלחם, אני יכול או לא אוכל לאכול את הלחם בלי ברכה, ולברך עליך אני גם לא יכול, כי תקעתם אותי עם שאלה אם מותר או אסור,
עם ההלכה כמו שצריך לברך על הלחם או לא, אז לכן העצה הזאת מוציאה מדי כל ספק. אז זהו. עכשיו, מה בנוגע לברכת המזון? ברכת המזון ככה, משנה ברור, כן? עושים פוסט מפה מקדש ב-770, כאילו, ואז הרב אמר שיגידו הוראות איך לעשות את זה, לא? הרב, הוא ביקש הרב יום. מה עם הרב, סליחה, מה עם התפילה? רגע, תדאג, תתפלל. אז אין מי שרשם מה היו הוראות אז? לא זוכר. כל פנים, והידוע שהרב ביטל את הפוסט מפה מקדש בשנים האחרונות, אבל התחש שבגלל תאמין על פי הקבלה, שזה גם כי כתוב. כל פנים, אני אגב ברכת המזון זה ככה. המשנה ברורה כותב בסימן טוב שצדקי, שזה הלכות פורים בספקות נתסוב. כשחל פורים בערב שבת, ומשכה עשו דעתו עד הלילה, חייב להזכיר שלעכשיו דיינו רצי. ואם כן, איך יאמר על הניסים, דוד תרת דסתרה. זה לכאורה סתירה. אז הוא אומר, כיוון שאין הזכרת על הניסים חמור כל כך, לכן יאמר רק של שבת. שיגיד רק רצה ולא יגיד על הניסים, ככה מהמשנה ברורה. כשהרצינו כותב שכך בצדד לחי אותו. דאידר גיסא, הפרמגודים, באותו סימר, במשבץ הזו, הפסיקות נגימה ולשעברו, הפסיקות נטס, הוא אומר שמזכירים גם רצה וגם על הניסים. לא זוכר את הסברות, ולכן אני מצטט לכם, מי שרוצה להסתכל במקור, פרמגודים בסימן תופש צדיקי, משבץ אזוב, סבקות מגימל, ויש לאברום, סבקות נטס, וכך משמע גם דעת המוגן לאברום, לכאורה שם בסבקות נטס, שיברם בחת המזון לפני מייריב, כדי להוציא את עצמו ממחלויקס. מה הוא אומר? יש אומרים, ואם מספלן מייריף קודם ברכת המזון, אינו אומר על הניסי ברכת המזון. מה השממי המגנבון הזה? שכשמברר ברכת המזון לפני מייריף, מזכיר את עצמו על הניסי. כי מה הוא אומר? שלצית עצמו מחלויקס, יברר ברכת המזון לפני מייריף. כי יש אומרים שאם מספלן מייריף, כזו אינו אומר על הניסי ברכת המזון. כלום, משהו ונמוג על אברהם, זה רשמתי לעצמי, אני לא יודע אם זה החידוש שלי, או שראיתי את זה איפשהו, שמשהו מפרש מול אברהם, שמברכים בחס המוזון, אם מברכים בחס המוזון לפני מהר, הם מסכים גם רצה וגם על הניסים. אבל יש לנו תקדימים כאלה, ראש חודש נכנס למוצא שבת, שבת שנכנס לראש חודש, כן? אז כל עוד לא עשינו את האמצע איזה מהר, ועבדול, וכעצו, אז אומרים את שניהם. במאירי, אגב, פה יש במאירי לכאורה, צל בעייתי, אמיר שהעתקנו מקודם, כן, שבקסובר, שמדבר על, אומר בפרוש חד ברב שבס, שמתחילים את סדם בעוד יום, ופוסים מפה ומקדשים, וגומרים את הסעודה, מזכירים בה של פורים מטעם זה, מדוע הוא אומר, איך אנחנו מזכירים את פורים? הרי עכשיו כבר, אנחנו מברכים בחת המזון, זה כבר שבס, שהרי אף 15 יום נסו, והדין נותן להזכיר בשפורים בשעבר יום 14 בשעת הברכה, לפי הטעם שהוא נותן, מה שפה בירושלים זה לא כל כך פשוט, כי הטעם שאומר כי גם יום 15 זה יום נס, אבל זה משהו שדווקא פורים במשולש, שזה מדבר המאירי, הטעם במגבחת, בירושלים זה לא פשוט. כל פנים, הלוך למעשה, כפי שאנחנו יודעים, אז נוהגים כמו שמשמעו של המוגן אברון והפרמיגודים שאומרים את שתיהם. עכשיו, מתי להתפלל מהריב? שוב, זה תלוי. כמובן שאם יתפללו מהריב, אז כבר לא יוכלו להגיד על הניסים, זה יקרה אפילו בראש חודש ושבס, אם יש, אם יתפללים מהריב באמצע. אז זה תלוי באמת, כל אחד צריך לדעת בעצמו איך הוא יסתדר. האם הוא ישרוד את זה או לא ישרוד את זה? לפי המגן אברהם, אם אתה מתפלל ערבית, אז עדיף לברך ברכת המזון לפני. מה? כן, כמובן. וזהו, עד כאן. בעזרת השם שיעור הבא יעסוק בדיני בין כרך שלח לעיר, בין ישלח לכרך. ונקווה שאז משיח כבר יבוא ויסיים את השיעור.